שלנו והוא אנטי-אייג'ינג, מילת הקסם שמניעה תעשייה שלמה של טיפולים ותכשירים קוסמטיים. ומשכנעת הרבה אנשים להשקיע הרבה כסף. כן, כי כולנו, בוא נודה בזה, כולנו רוצים להישאר צעירים לנצח, או אם לא לנצח, אז לפחות לעוד קצת זמן, כמה שיותר שנים, ובגלל זה אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב אנחנו רוצים להגיד לכם הבוקר שהכל בראש, ומה שחשוב, להגיד... כן, שתהליך ההזדקנות שייצר הוא במוח, כי זה בעצם האיבר הכי חשוב שלנו, מחקרים מראים שבעצם אפשר לעצור את או להיעט את ההזדקנות של המוח, וזה התרופת האנטי-אייג'ינג. היא לא סתם נמצאת, היא נמצאת במזון שלנו, ואנחנו יכולים להשיג אותה אפילו די בזול. אז עכשיו אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לפרופסור רות גביזון, בוקר טוב לך, מהמחלקה הנוירולוגית, הדסה עין כרם. פרופסור גביזון, אני חושבת שהרבה אנשים מחפשים את תרופת הקסם, שתשאיר אותם צעירים, ואת אומרת שאת בעצם מצאת אותה? אני לא אמרתי שאני מצאתי אותה, ואני גם לא בטוחה שאתם צודקים בשאלה שלכם. מי אמר לכם שכולם רוצים להיות כל כך צעירים? כל מי שאני פגשתי לפחות. אז אני לא בטוחה שכולנו רוצים לוותר על ניסיון החיים שלנו, ועל כל מה שעברנו, ולהתחיל מחדש לגדל ילדים קטנים. אנחנו רוצים להיות מבוגרים בריאים, וכמה שיותר זמן, במצב טוב. לא בהכרח צעירים. אנחנו, לפעמים אנשים מבוגרים מסתכלים על הצעירים ורואים את החיים שלהם, הם לא כל כך פשוטים. אז תנו לנו להיות מבוגרים בריאים לכמה שיותר זמן, עם ניסיון החיים שלנו, עם כל מה שקיבלנו במשך הזמן. אוקיי, אז קיבלנו את התיקון. אנחנו רוצים להיות מבוגרים בריאים הרבה שנים, ולשמור בעיקר על הרגשה הצעירה והרעננה. אנחנו צריכים לשמור על תאי המוח שלנו, כי מה שקורה זה שמספר התאים של המוח שלנו קבוע בעצם מהיום שנולדנו, ובגיל מסוים, יחסית צעיר, 30 או משהו כזה, התאים האלה מתחילים למות לאט לאט, זה תהליך טבעי, הם לא יודעים להתחלק וליצור תאים חדשים, ולכן אנחנו רוצים לשמור על מה שיש לנו כמה שיותר זמן. פרופסור גביזון, את בעצם אומרת שכל התכשירים הקוסמטיים שאנחנו משלמים עליהם מאות שקלים, יכולים אולי לשמור על האור שלנו מראה רענן, אבל אנחנו יכולים להזדקן מבפנים, ואז לא יעזור כל האור המתוח הזה. אבל את זה ידענו כבר, נכון? לא כולם יודעים, לא כולם שמו לב לפרט החשוב הזה, כן. אז מה את מציעה לעשות? אני מציעה שננסה לעשות כמה שיותר לשמור על תאי המוח שלנו. ואמרת שבמזון יש הרבה תשובות. אז בואי נתחיל, כאילו, יש מזון שממש פוגע במוח? יש להניח שיש דברים טוקסיים שהם פוגעים במוח באופן כללי, אבל העניין הוא שהמוח יודע לשמור על עצמו. ולא כל כך משנה מה אנחנו אוכלים. הוא בורר לעצמו את הדברים שהוא רוצה. הוא צריך סוכר, גלוקוז, כי זה המנוע העיקרי שלו. כל מיני דברים שמפריעים לו, הם מוחסמים על ידי המחסון דם מוח, ולא בהכרח יגיעו לשם. ומה שקורה לו תוך כדי הפעלה, זה בגלל התהליך הטבעי של הנשימה והשימוש בסוכר, יש הרבה תהליכי חמצון בתאי המוח. שזה מילת הקסם, נוגדי חמצון. עשינו נוגדי חמצון, עוצרים את המוות של התאים, אוקיי. כי הם מונעים את החמצון. הם היו יכולים למנוע את המוות של התאים, אם הם באמת היו מגיעים למוח, אבל כמו שאמרתי לכם, יש בעיה. כי המוח יודע לעצור כמעט כל דבר שאנחנו הולכים, זה לא יגיע לשם. הוא עוצר גם את נוגדי החמצון שאמורים לסייע לו? הנוגדי החמצון שאמורים לסייע לו, בהרבה פעמים, לפחות אלה שאנחנו מתעסקים איתם, נעצרים עוד בשלבים קודמים. למשל. אז פה אני חייבת לעצור אותך, כי בתור מישהי שמתעסקת בתזונה, יומם ולילה אומרים לנו, תאכלו יותר ירקות, יש בהם הרבה נוגדי חמצון. תקחו תוסף כזה או אחר, יש בהם נוגדי חמצון. ועכשיו את אומרת שהם בכלל לא מגיעים למוח? אני אומרת שכל דבר שאנחנו אוכלים יכול להיות טוב, וכמובן יש התהליך של נוגדי חמצון. אבל מה קורה באוכל? יש לנו הרבה דברים טובים, לא מגיעים בכמות הנכונה מבחינה כימית שאנחנו צריכים, וגם הרבה פעמים נעצרים במקום אחר, למשל. שהגוף צריך לשחק גם. חומצות שומן, שהן מכילות קשרים כפולים, שהן אלה שבעצם הן נוגדי החמצון שלהן, הולכות ישר לכבד ומתפרקות בדרך כלל שם, ולא מגיעות למקום אחר. ואנחנו צריכים עכשיו לקחת את מה שיש באוכל, ולעשות לו שינויים ככה שנוכל גם להביא אותו למקום הנכון. כי לא מספיק לאכול משהו טוב, הוא צריך גם להגיע בגוף לאיברים הנכונים. ואתם במחקר שלכם מצאתם ששמן רימונים יכול להגיע למוח ולעשות את הפעולה הזאת. אנחנו מצאנו ששמן רימונים, זאת אומרת אנחנו לא מצאנו, הטבע יצר שמן רימונים עם חומר שקוראים לו חומצה פוניסית או אומגה 5, ש-90% מהשמן רימונים, זה חומר אנטי מחמצן מחזקים בטבע. אבל, כמו כל השמנים האחרים, כשאנחנו אוכלים אותם, הם בעיקר מתפרקים בכבד ולא מגיעים לשום מקום אחר, רק כמות קטנה ממנו יוצא משם. אז איך בכל זאת הוא יכול להגיע למוח? אבל הסתבר שאם אנחנו לוקחים את הטיפות השמן בנוסחה מיוחדת שבה יש לנו במקום את הטיפות הגדולות, מיקרו טיפות קטנטנות, הוא יכול לצאת מהכבד או לא להגיע אליו, להגיע ישר למערכת הדם, וממערכת הדם
חומצות בלתי רוויות יכולות להגיע למוח אם הם שם. השמן הזה בעצם נמצא בגרעינים של הרימונים. השמן נמצא בגרעינים, ובפורמולציה שאנחנו עובדים איתה, יש עוד תוספים שגורמים לו להפוך לטיפות קטנטנות. אז פרופסור גביזון, אם אני אקח עכשיו רימון שיש לי בבית ואני אתחיל ללעוס את הגרעינים, אני גם אקבל את השמן הזה וגם אני אעזור למוח שלי לשמור עצמו? אם תאכלי בערך 10 רימונים ליום, תגיעי למה שיש בשני כדורים שלנו. אוקיי. אז אתם בעצם פיתחתם תוסף מזון, זה תוסף מזון מדעי לגמרי. כן. שאתם פיתחתם אצלכם, איפה? פיתחנו במעבדות של הדסה, יחד עם פרופסור מקדסי והמחלקה לכימיה של האוניברסיטה העברית. ואפשר לרכוש את זה, וזה בטוח לכולם? בטוח לכולם. ומצאנו בעצם שבגלל שהוא תוסף מזון, הוא יכול להיות טוב לכולם גם. אוקיי. בלי המלצת רופא, לא צריך להתייעץ, יש לנו אוכלוסיות בסיכון, וככה ממליצה באופן גורף? אנחנו, זה תוסף תזונה כמו כל דבר, וכמובן, אנשים בהיריון, אנשים שהם בטיפולים מיוחדים, כמו כל תוסף תזונה, כדאי שתייעצו ברופא. אוקיי, אז פרופסור גביזון, אז את אומרת שיש איזשהו תוסף שיכול לעזור, ובכל זאת, אנחנו לא רוצים לרפות את ידיהם של הציבור, ואנחנו רוצים כן להציע להם את המזונות, שהם גם עלולים או עשויים לסייע להם לשמור על המוח שלהם כמו שצריך, על את כל הגוף שלהם. כי אנחנו יודעים שיופי חיצוני הוא לטווח קצר, אבל אם אנחנו באופן פנימי דואגים ליופי של האיברים הפנימיים שלנו, זה יופי שמחזיק לזמן ארוך יותר. הכבד שלך מאוד יפה למשל, אתם רואים עליך. רואים עליו, תראי, הוא לא צהוב. אז השאלה היא בעצם איך אנחנו כן יכולים לקבל את הנוגדי חיצון האלה, גם במקומות אחרים שהם לא השמן שלכם. אז כמובן שאפשר בכמויות, כמו שאמרתי לכם, שתי קפסולות שמן זה חצי... אני אגיד את זה ככה, על בסיס ניסיון, על בסיס ניסיון, מה לדעתך מישהו שמרגיש קצת רפיון הזה, מה הוא יכול לעשות? בנוסף ללקחת את הדברים הנכונים, הוא צריך כמובן לחיות חיים בריאים, כמו שכולנו יודעים. ספורט זה משהו מדהים, כולנו יודעים. אוכל נורמלי, להיות בן אדם טוב. אבל אוכל נורמלי זה... גם בן אדם טוב זה חשוב. בן אדם טוב, לעשות טוב לאחרים, בוודאי. אז אולי, תגידי אם... זה מוכח מחקרית או שזה? אני לא יודעת אם זה מוכח מחקרית, אבל נראה לי כל אחד מאיתנו יודע את זה. אני חושבת שאולי הצופים שיושבים בבית רוצים לשמוע מה כן בתפריט שלהם יכול לעזור להם למנוע אלצהיימר, או למנוע הידרדרות קוגניטיבית, ויש גם מחקרים מעבר למחקר הזה של שמן הרימונים שמראים שתזונה שעשירה באומגה 3 גם, לא רק אומגה 5, כמו אגוזי מלך, כמו דגים שהם עשירים באומגה 3, הם גם עשויים לעזור. כל דבר שמונע הצטברות של שומנים לא טובים בכלי הדם, וכל הדברים שאמרתם בקטע הזה, יכולים גם לעזור למוח. למוח. בוודאי. כלומר, זאת אומרת, כל כן. מה שמדברים עליו כתזונה שטובה ללב, ירקות ירוקים, ירקות כתומים, אומגה 3 אגוזים, הם בעצם גם עוזרים למנוע אלצהיימר. בוודאי, כי אנחנו רוצים זרימה טובה של דם וחמצן לתוך המוח, ואם כלי הדם שלנו בריאים, עצם כל המערכת ההובלה. קיבלנו דעתך, במובן פרופסור, כי את פרופסור. יש גם לא מעט מחקרים שמוכיחים שבעצם יש צמחים שעוזרים להזרים את הדם, כמו רוזמרין, כמו ג'ינג'ר, את ממליצה גם עליהם? תראי, אני לא מומחה לתוספי תזונה, כמו שאמרת, אני באה מתחום הנוירולוגיה, אבל אני בטוחה שיש... כן, אז יש פה, הסכימה עם דעתך, בקיצור, תודה רבה לך פרופסור גביזון, תודה רבה. מודים לך שבאת הבוקר אלינו. זה טעים, מעניין. מה, מיץ רימונים? כן. זה בקפסולות, זה לא מולך. זה לא מיץ רימונים, זה שמן. שמן. זה בקפסולות, כן. לא, הוא לא טעים, השמן לבד. הוא לא טעים, יפה. קיבלנו את הכל. אז אם בא לכם להגיד לנו משהו בנוגע לאנטי-אייג'ינג של המוח, או בכלל על כל נושא אחר שאנחנו מדברים עליו, אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק של התוכנית, קוראים לו פאולה וליון, ושם אתם יכולים להגיב, להתעדכן.